ילדים, מה אתם מחפשים פה? מה אתם רוצים, ילדים? נו, מה העניינים? נו, מה העניינים? מה איתכם? בקיצור, מה אתם רוצים? רוצים לזיין? כמה זה עולה? זה עולה 10 לירות במחסן. שלושתנו ביחד? כל אחד 10 לירות. נו, מה אתם מחליטים, ילדים? כן, כן, לא תסתלקו כוסעמקום. תוכל לעשות לנו הנחה? אין הנחה, פה לא לשכת הסעד. נו, מה העניינים, תגידו? נו, יאללה. 25 הולך? אין 25, 30 לירות. טוב, בסדר. נו, תביא כסף. מה זה 20 פה? עוד 10. נו, בואו אחריי. נו, כנס כסעמק, יא בטטה אחד, יאללה, נו. מי בתור, נו, מי בתור? מה נשמע? בסדר. רוצה סיגריה? לא, יש לי סיגריות. מה חדש? מה חדש? מעניינים? באת לזיין או באת לזיין לי את המוח? תוריד את המכנסיים כבר, נו!